טוב לפגוש אותך. כתבה ריקי זקן. שלום חבר, ספר לי, ספר, איך המרגש ומה חדש? טוב לפגוש אותך כל פעם מחדש. לשמוע איך היה, איך הצלחת לפתור כל בעיה. ואתה מחייך, מספר לי איך. ואני שמח שאתה משתף, לשתף זה כיף. ואם זה קרה והרגשת מעט רע, אם כך היה, חיבוק ונשיקה פותרים כל בעיה. אם קרה והרגשת מעט רע, אם כך היה, חיבוק ונשיקה פותרים כל בעיה.